איזה בלגן. כן, גם כן הביבי הזה והבנייה בירושלים. תמיד אנחנו חייבים להיות ההפך מכל העולם. איזה מדינה. לא ביבי, אני קורא על מצב הכלכלה בעולם. יוון, פורטוגל, אירלנד, ספרד, כולם לפני קריסה. ארצות הברית ממשיכה ליפול. מצרים עכשיו נכנסת לקשיים. נו, אז מה אנחנו מתפלאים שאצלנו הכל על הפנים? לא, אצלנו דווקא בסדר. מה בסדר? הכלכלה יציבה, המשק חזק. נהדר. תמיד אנחנו חייבים להיות שונים מכל העולם. איזה מדינה. ערב טוב, אנחנו כאן במהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא משוא פנים. התוכנית שחרתה על דגלה אמת בדיווח, ולצערנו בשל החריטה, הדגל נקרע. ונפתח בכמה ידיעות. לאחר שעוד 13 אזרחים סוריים נהרגו בהפגנות, הכריז בשאר אסד שהוא אינו מפחד מאיש וגם אינו נרתע מהתנגשות צבאית עם צהל. אסד הבהיר, צהל לא עושה עליי רושם, הרגתי הרבה יותר ערבים ממנו. פעילי שמאל השתלטו במסגרת מחאת הדיור על בניינים ריקים בתל אביב והודיעו כי יעשו זאת בבניינים נוספים. הם דחו את הטענה כי פעולותיהם דומות לאלו של המתנחלים. לטענתם, מתנחלים שעולים על גבעות ביהודה ושומרון מוכיחים קוצר ראות פוליטי ובעיקר חוסר הבנה בנדלן. ספר חדש שיוצא לאור בארצות הברית טוען כי מפיק הסרטים ארנון מילצ'ן שימש כסוכן חשאי של המוסד. מילצ'ן הודע ואף הסגיר את זהותו של מפקד סיירת מטכ"ל בעת מבצע אנטבה. מחאת האוהלים מתפשטת, שלום לכתבנו בונה עדר בעיר האוהלים. שלום רונית, כפי שאת רואה, מחאה על מצוקת הדיור תופסת תאוצה וחוצה מגזרים וגושים פוליטיים. זו מחאה עממית, אותנטית לחלוטין. כן, יש באמת אנשים מסכנים שאין להם כסף לדיור. כן, שמעתי שיש גם כאלה. נמצא איתי הפעיל איתי ברנשטיין. מה המצב, אחי? איתי, אנשים צרי עין חושדים שגופים פוליטיים עומדים מאחורי המחאה שלכם. לא יודע, אני אומר בוא נשיר משהו. זה הולך ככה. לשיר זה יפה, אבל בוא תסביר בבקשה לצופים שהעניין לא פוליטי. שהמחאה לא קשורה להתנחלויות שבגללן עם כסף, וגם לא לכיבוש המשחית, ולא קשורה לתנועת השמאל הלאומי המצוינת, שתוריד את המחירים כאשר היא תיבחר לכנסת, וסימנה שילמד. בסדר. שמעתם בעצמכם. אתה רואה, הפעילים מאשרים בעצמם שאין שום עניין פוליטי מאחורי המחאה הזאת. אבל למה בכל ההפגנות אנחנו רואים רק תל אביבים צעירים עם גיטרה? ואת מי ציפית לראות כאן? עניים? עניים לא יכלו לבוא, הם עסוקים. במה? אתה יודע עם העוני וכל זה. איתי, תסביר בבקשה את רשימת הדרישות שלכם. אנחנו דורשים הופעה של עברי לידר. אני חושבת שבונה התכוון לדרישות בעניין מצוקת הדיור. אז ככה. אנחנו דורשים לגור בנווה צדק, אבל לא מול המסעדה, קצת הצידה, איפה שהפינה, שיש שמש בבוקר. אנחנו מעדיפים רחוב חזל 47, דירה 3. כולכם? כולם, רונית, זה מגיע לכולם, ולא רק לעשירים. למה לא תגורו מחוץ לתל אביב? מה, כאילו בלונדון? אבל אבא שלי כבר העביר את החברה שלו לסין, אז... בנתניה. זאת עיר כזאת, אחרי הירקון. אלחנן, מדינה מתוקנת, לא יכולה לדרוש מאזרחיה לגור במקום שהוא לא מגניב, ושאין שם פאבים עד 3. יש לי שיר על זה, אחי. זה הולך ככה. חוץ מזה, המחאה מתרחבת לכל הארץ. תום ונועם ממתי חיפה מדווחים על אלפי אוהלים. גם דין ושחף מרהט מוסרים ש... רגע, דין ושחף מרהט? מה הבעיה? לבדואים אסור לקרוא לילדים שלהם דין ושחף. לא, זה אותם חבר'ה שהקימו את המעל בירושלים ואחר כך עברו ל... איתי, תשאיר משהו. אלחנן, תבין, זה לא עניין של ערבים יהודים, ימין, שמאל, או זה שחייבים להפיל את השלטון בכל האמצעים. פגישת קריאייטיב ראשונה מחר בעשר. זה נקי מפוליטיקה. בגלל זה אמרו לנו לשאול מי ימני ולגרש אותו. שלא ערבב לנו פוליטיקה. העם מתקומם, זה כתוב בכל מקום. בטור שלי מהיום, בטור שלי מאתמול. וזה לא קשור לקרן החדשה לישראל ולא לשמאל הלאומי? איזה שמאל? איזה לאומי? צריך להרוג את כל המתנחלים. אם היה לי גדוד תותחנים, הייתי מפציץ אותם עכשיו. צריך לצאת נגדם למלחמה. ישראל זה מדינה בלי זכות קיום. וואלה. באמת כ...
ככה כתב זה? ככה בדיוק, תסתכל בעיתון. תראה. זה מפחיד. ככה זה המרצים והסופרים הישראליים האלה, משוגעים, לא רואים בעיניים, לא הייתי רוצה לפגוש אחד מהם בסמטה חשוכה. אללה, אז למה שלא יצטרפו אלינו? נכון, קצת קיצוניים, אבל... לא, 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 זה הם לא יכולים. לא, למה? הם אקדמיים, האנשים האלה, קניוק, פרופסור עודד רגב, הם לא מתפוצצים, הם הרוח, החזון של הלוחמים. אללה. הרוח, כמו שאני בשבילך. בדיוק. אז יאללה, להתאבד. קבעתי בשש עם הילדים. תלאתה, תנין, ועד, ועקשן. למעלה משנה לאחר המשט הטורקי, ועדת האתיקה של הכנסת הודיעה על השעייתה של חברת הכנסת חנין זועבי לשלושה שבועות מהמליאה. ערב טוב לחברת סיעת בלד, הגברת זועבי. ערב טוב לשניכם. רונית, זה לא... אתה חושב? מה זה ההתלחששויות האנטי-ערביות האלה? אנחנו פשוט חושבים שאתה לא חנין זועבי. לא נכון. עובדה, יש לי שיער שחור, שפם, ואני שונאת אתכם. אבל... וזו גזענות. ערב טוב לחבר הכנסת, עזיז אבדול מסית. טייב. طيب حنين يצא لي كروز احري شها كنيست لخيم هشعته اوتا قبل اني مظهر اتخيم ام طبول سعره مسعره درشا هم مجزار لو يشتوك وما عندك خا بنوسه يزوها حلتها خي شعر رويتيت شها كنيست ازوت قبلها بزمان احرون لاش قد خبرت كنيست شي اشتدفاي مخبلين ببولا نجد اسرائيل زوت شعوريا بيوداي שנה שלמה חקתה הממשלה האינפוטנטית שלכם, ובסוף מה? משיעים אותה לשלושה שבועות. וואי, איזה עונש. רגע, אז אתם רציתם ש... כלומר, לא רציתם? מה היא לא עשתה? השתתפה בפעולה אלימה נגד ישראל, הכפישה את המדינה בכל העולם. איך לא האשמתם אותה בבגידה? מה עם התדמית שלה במגזר? מי יצביע בשבילה? אז מה אתם רוצים? א', משפט רעבה. ב', לפחות. שלוש שנים בכלא עם רעיון באלג'זירה, גימל, להוריד לה את ההוצאות רכב. די, נו, לא צריך להיסחף לכזאת קיצוניות. זה קיצוניות? אתם קיצוניים בלי לעשות לכלום. אתם מבינים מה היא עברה? עכשיו אני מבינה למה בשנה האחרונה היא כל הזמן עצבנית, רבה עם כולם ומרביצה לפעמים. אני חשבתי שזאת בעיית קשה וריכוז. כמו בשבוע שעבר שהיא דרפה סדרנית בכנסת. הסדרנית הגזענית הזאת, זועבי דוחפת אותה מכל הלב, משתוללת כמו חיה אצלה. אבל היא שומרת על איפוק מקומם. אפילו אזיקים לא שם עליה. אני חושבת שלסדרנים אין אזיקים. נכון, התבלבלתי עם הקולנוע בדמשק. נו, תעשו למה שעשיתם לעזמי בשרה, שתברח מהארץ. רגע, אם היא לא תהיה כאן, מה זה יעזור לך? שתפסיק לגנוב לי פוקוס. נסיים בידיעה משמחת. איראן הביאה נכונות לשתף פעולה עם ארגנטינה בחקירת הפיגוע בבניין הקהילה היהודית לפני 17 שנה. שר ההגנה האיראני אחמד ווהידי, שנחשב כמי שעמד מאחורי אותו פיגוע, אמר, הזמנים השתנו, אם ארגנטינה תבקש, נשמח אפילו להשתתף בשחזור. עד כאן מהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא משוא פנים. עיתונות אמיצה. עכשיו נתנוסת לקשיים. For he's a jolly good fellow, but nobody can deny that nobody can deny.